תודה רבה, נעבור לשאלות. מוריה אסרף, ערוץ 13. אתה מבטיח גם הדברים עכשיו ניצחון מוחלט ללא הרף. איך נגיע לניצחון מוחלט כאשר בפועל מדללים את הכוחות הלוחמים? ישראל מספקת דלק וסיוע הומניטרי שמגיע לידי חמאס, וחמאס מתבסס מחדש באזורים שכבר תוארו בצפון עזה. איך אפשר להגיע ככה לניצחון מוחלט, ומה יכלול הניצחון המוחלט הזה? קודם כל הוא יכלול את השמדת הכוח הצבאי של החמאס, וזה תהליך שלוקח זמן. אתה אומרת, חמאס חוזר ומתבסס בעזה, זה לא נכון, בצפון עזה. כן, יש שם, קודם כל הרסנו את הגדודים. מה זה אומר הרסנו את הגדודים? זה אומר שאין מסגרת שמישהו יכול להגיד, פלוגה א' תתקפו מצפון מערב את הכוחות של צה"ל. אין דבר כזה. אתה הורס את כל שרשרת הפיקוד שלהם, זה כאילו לקח את הכוס, קטע אותה בפטיש, אז יש רסיסים. עכשיו אתה מכה ברסיסים עוד פעם ועוד פעם, עד שיש לך חוליות או בודדים. וזה מה שאנחנו עושים, אנחנו מטפלים בהם אחרי מיטוט הגדודים, מטפלים בהם באמצעות פשיטות שהולכות ונמשכות כל הזמן, וככל שהן נמשכות, אתה צריך לעשות פחות, כי כל הזמן אתה מרסק את זה לחתיכות יותר קטנות. זה מה שקורה בפועל, ולכן זה מה שצה"ל עושה, אני חושב שהוא עושה את זה על הצד הטוב ביותר. אין תחליף למיטוט הצבאי. גם לא יהיה מיטוט אזרחי אם לא תמוטט הצבאי. זה אני רוצה להסביר. אין דבר כזה. חייבים להשלים את המיטוט הזה, והוא בהישג ידינו. אני חושב שצבאות העולם שמסתכלים על זה, ומשווים למשל את מה שהיה במוסול, שלקח 9 חודשים לארצות הברית ובעלי בריתה להתגבר על 5,000 טרוריסטים, שלא היה להם מערך תת-קרקעי, בעיר שהיא יותר קטנה מעזה. אני חושב שההישגים של צה"ל מדברים בעד עצמם, אנחנו בדרך לשם. בוודאי.